אחרי החגים כבר כאן ועוד שכולנו חוזרים לעומס של העבודה, יש מי שדווקא עכשיו יכול להישען קצת אחורה ולנוח. אלו הם כמובן תיירני הצפון שסגרו באופן רשמי את עונת הקיץ, אביב הזוז עם סוף עונת התיירות של קיץ 2013. חופי הרחצה ואתרי הנופש בסובב כנרת רק נפרדו מהמוני בית ישראל ומיד החלו בהכנות ובשדרוגים לקראת העונה הבאה. סוף העונה, אפשר לנשום לרווחה, למרות שעונת הרחצה עוד לא הסתיימה באופן רשמי, אבל אנחנו אחרי החגים, אחרי הקיץ העמוס. הרחתנו עברו כאן מאות אלפי אנשים, מאות אלפי אנשים, אין לנו בקרה מדויקת על כל אדם. סוף עונת התפוזים. יש לנו כמה חודשים עכשיו להיערך לשנה הבאה, אנחנו מתחילים בשיפוצי חורף לצורך העניין. זה הזמן שלנו לאושש את הדשא ולאושש את כל מה שמסביב ולצבוע ולסדר ולהתכונן לקראת העונה הבאה. חופי הרחצה ואתרי הנופש בסובב כנרת רק נפרדו מהמוני בית ישראל ומיד החלו בהכנות ובשדרוגים לקראת העונה הבאה. טוב, באמת עונת החורף זה ההזדמנות, העונה הפחות לחוצה, זה ההזדמנות לשחרר את הקבלנים לעבודה, להשקיע בתשתיות. זה דחיתי מיוני, תוכנית של אדריכל, רק בגלל שאני לא יכול להרשות לעצמי לא שבירה של אבני מדרך ולא שבירה של צמחים. ישראלים מאוד פעילים, הם אוהבים לגעת ולמשש הכל משום מה. תיירים פשוט מצלמים, זה מה שכיף איתם, פשוט מצלמים. ובפסח אנחנו נכנסים לאקשן עוד פעם, אבל עד פסח המלון לרשותנו עובדים, משפצים, מתחילים שיפוץ גדול. מפלס הכנרת זה מפלס האנשים שמגיעים לאזור הצפון. הנחלים זורמים, הקייקים שטים, האנשים פה נהנים בתוך הכנרת. זה מפלס מצב רוח של עם ישראל. וממפלס מצב הרוח של מדינת ישראל אנחנו מטפסים לרמת הגולן. שם את עומסי התנועה בכבישים העולים להר החליף שקט פסטורלי. עמכנו על חול המועד סוכות, הצלחנו לעשות הכנסות. בסך הכל, עד לפני חול המועד סוכות היה די שקט כאן. ואנחנו מתכוננים עוד פעם לחורף עם שלג, עם תגליות, עם קבוצות, שיהיה כאן מאוד מעניין. ברמת הגולן הקרירה כבר מחכים לשלג הראשון ולמטיילי החורף. בהר יש פחות זמן להתארגן, אבל ברור להם שהכל יהיה מוכן ובזמן. זרים את המקום, משדרגים אותו, מוסיפים כל מיני אפקטים לכל מיני פעילויות שלנו. בהחלט, יש לנו מטרה בהחלט להביא כמה שיותר אנשים למקום הנפלא הזה. זה מה שמסתיים בתיירות הצפונית, אנחנו רוצים להרחיב מעט במה שמתחיל. ערב טוב ומנהלת התוכן והדרכה של הגמון החולה, ענבר רובין. ערב מצוין. מה מתחיל, עונת הנדידה כמובן. בוודאי, זה הכל, כל השמיים, שערה אחת גדולה, באמת, כל מי שחי פה יש לו מתנה באמת אמיתית, כל מה שהוא צריך זה לשבת בחצר ולהסתכל למעלה. כשאנחנו מדברים על ציפורים, על אגורים במיוחד, החורף כבר כאן. האגורים הראשונים התחילו להגיע, אתמול ספרנו 68, היום הגיעו עוד 100, אז ממש ההתחלה, ובאמת תוך מעט מאוד זמן אנחנו כבר יהיו את העשרות אלפים שישארו אותנו כל החורף. אבל יש עכשיו כבר מה לראות? כן, בוודאי. יש, חוץ מהאגורים יש כמובן עוד מאות מינים של ציפורים, יש עכשיו שכבר מדידת... שכבר עושות את דרכן או חלק כבר הגיעו? חלק כבר, רובן הגדול כבר חולף מעלינו, המון המון דורסים בשמיים. כל השדות, כל פעם שרואים טרקטור עובד בשדה, המון דורסים אחריו, כי הוא בעצם מוציא להם אוכל מהאדמה. אגב, סכנאים. טרקטורים, יש לכם גם איזשהו משהו שנקרא עגלה, עגלת המסתור. נכון. אנחנו למדנו שציפורים לא מפחדות מכלים חקלאים, להפך. ואז אמרנו, אם נחבר בעצם את הטרקטור עם האנשים, הרווחנו, אנחנו מצליחים בעצם להביא את האנשים אל הציפורים. אז הם לוקחים עגלה והופכים אותה לטרקטור? לא, יש טרקטור, יש עגלה מוסווית שהיא מחוברת לטרקטור, היא נגררת על ידי הטרקטור בעצם. אפשר ככה לצפות בציפורים? היא מאוד מאוד מקרוב. בעוד חודשיים אתם גם מתחילים סיורים של צילום ציפורים. נכון. ברגע שמגיעים באמת המסות של האגורים, ועם העגלת מסתור ממש נכנסים לתוך הלהקות, ומאפשר קרבה מאוד מאוד גדולה אליהם, וכמובן צילום היום, כולם יש להם מצלמות, זה לא כמו פעם שהיה פילים.
וזה להיט. גם לצלמים חובבים עם סמארטפונים, או שאתה צריך לבוא עם מצלמה כדי לתפוס את היופי הזה? סמארטפונים, הייתי ממליצה להגיע לסיור רגיל, אבל מי שיש לו משהו טיפה יותר, לי יש מצלמה מאוד מאוד פשוטה, ויוצאים תמונות, יוצאות תמונות נפלאות. יש לכם אטרקציה נוספת, אני מבינה, תחנת הטיבוע. נכון. מה זו תחנת הטיבוע? טיבוע ציפורים בעיקרון זה כלי של מחקר. וקודם כל... מה זה טיבוע ציפורים? ששמים להם טבעות על הרגליים עם מספר, כמו תעודת זהות בעצם. ובעצם החוקרים תופסים את הציפורים במאוד עדין, כמובן בלי לפגוע, ובסופו של דבר גם משחררים. זה חשוב. חשוב מאוד. זה הכי חשוב. ובעצם דרך הטיבוע יש גם ניטור. זאת אומרת, אנחנו מקבלים מהחוקרים פידבקים שמה שאנחנו כן. עושים בשטח הוא טוב ונכון. וגם אנחנו מקבלים מידע על לכידות חוזרות, מה שנקרא. למשל, שנה שעברה תפסנו ציפור שטובעה בהונגריה, והיא נתפסה שהוא באגמון אחרי 5 ימים. ציפור כזאת גודל, בערך 10 גרם היא שוקלת. וואו. 5 ימים היא עשתה במעוף מהונגריה לישראל. זה מדהים. איזו התרגשות, ועם ההתרגשות הזאת אנחנו נמשיך. תודה רבה. בשמחה, ולהסתכל לשמיים. תמיד.